טוב, זה היו כולם. אנחנו עכשיו עושים פיקניק. בואי תגידי שלום. איוש. תגידי איוש. טוב. לי יש מנה חמה. מנה חמה. די, זה לי! זה שלה, בסדר. יש לי את האורז של סבתא שלי, שאני... אימא'לה, מה זה? אני שרופה על האוכל של סבתא שלי. תראה? שרופה יותר ממה עושה אמא שלך? אני מתה. כן? לא. אתה מתה. עכשיו מת. מיץ מנגו, תראי להם. מסמגו טרי. מנגו טרי. שאנחנו אוכלנו את זה. ורגע, בוא נראה להם. אנחנו... נגיד לכם כמה מתכונת את זה? לא. להגיד להם או לא? לא. לא. אני רק אעשה לכם רימוזים. זה משהו חלק כזה שזה... אני אגיד לך רק משהו ממש אחד. מלח. לא. שמן זית. זה בלי מלח, זה רק שמן זית. זה מה היא עשתה. היא עשתה? היי. אני אגיד לכם קיצר. מלח. מה, יש פה עובד. שמן זית. מלח, שמן זית, שמן... לא שמן. מלח, שמן זית, מיץ לימוני. נכון, גם יש לנו עגבניות שרי, שכחנו את זה. זה חם או קר? עגבניות שרי גם? זה קריספי, רק שתדעו. שמנו את זה במקפיא כמה דקות. זה... זה מלא שמן זית, החברה שלי שמה מלא שמן זית, מלא. כן, זה גם הטלפון שלי. אומייגאד, חוסניה. אמא! טוב, בואו ניקח בחיים. טוב, יאללה. היא לא אוהבת. זה רק שלי, יאללה, שמתי את זה פה. מי מכיר את זה? לא רוצה. כן רוצה, זה הסוף, הולכת. נתן. מה אנשים עושים? שמנו את זה במקפיא. וואו, זה לי רק אימא, זה שורף לי. שורף לי העיניים, אני אלרגית לגרעינים.